אז כן, היום אנחנו בעוד פרק של חדשות השבוע, והיום יש לנו הרבה חדשות מפתיעים עם הרבה הישגים. אז כתבנו מהשטח, אורי, תדווח לנו קצת מהחדשות מהשטח. תודה רבה, וכן, נראה לי נפסיק עם הקינז הזה. זמן שם החברים, כאן אורי, וכן, כפי שכולנו יודעים, היה שבוע הרבה מאוד... רגע, אני עוד פעם אסדר את זה כמו שזה יהיה טוב. כן. אז השבוע התבשרו לנו הרבה חדשות, אפילו גם בשבוע שעבר, שלא הספקתי לציין, אז כן. נתחיל עם החדשה ממש מהשבוע שעבר. רודי סעדה, זה שאומר, יאהלק. כן, שבר סי והוא נכנס לקרח כ-22 דקות או אולי 23 ושבר שיס... מה אמרתי? כן, ושבר סי ישראלי בעצם בבת הקרח שכל הכבוד, כל הכבוד. עכשיו כולם התגובות יכתבו יאהלק. כן, אם כבר תארים, אז בואו נדבר על אנסטסיה, שכן, היא זכתה השבוע במדליית כסף, בעצם של שחייה. וכן, כל הכבוד גם לך, כל הכבוד לכל עם ישראל השבוע. כן, היא בעצם ייצוג לעם שלנו, עוד תואר בספורט, למה לא? וכן, לחדשה האחרונה שלנו, סתם, לא האחרונה, זה ממש קצר היה. וואה, אני לא יודע לדבר בסרטונים האלה, באמת. ולחדשה השלישית היא... שכן, השחקן הצרפתי בעצם, קיליאן אמבפה, שזה בעצם החלוץ הצרפתי של פריס סן ז'רמן, הולך לעזוב את פריס סן ז'רמן הקיץ. כן, עצוב מאוד. ו-you know לאן הוא עובר הקיץ? ריאל מדריד! כן, כן, סוף סוף עובר לריאל מדריד. על החדשה היא בעצם שאהבתי במדרגות. ונפלתי, עכשיו כואב. כן, זה כל החדשות שהיה היום. אם נהנתם, תנו בלייק. וכן, עד הסרטון הבא. ביי.